אדירה בכוחה ובגודלה, ולמולה עומדים יהודים מועטים ומתנגדים. הסיפור הזה הוא מאוד מאוד מרגש אנשים, והם חושבים שאולי בר כוכבא הוא אפילו איזשהו סוג של משיח. אז השם הזה, בר כוכבא, זה כוכב, כן? מצד שני, התוצאות של המרד הזה בסופו של דבר היו כל כך הרסניות, וזה אפילו אירוע טראומטי. דיוס קסיוס כותב לנו שההרוגים היהודים מונים כ-560 אלף לוחמים, והאזרחים וכמובן הנשים והילדים אין להם אפילו מספר של כמה נפגעו במרד.